אתה הרגנו בהם. הרגנו בהם. בלי נקיפת מצפון. הרגת, אתה עשית דבר טוב. הייתי מוכן להרוג. אני אספר לה שאני הייתי רוצח. עד היום לא צאתה, הגדר, טרח, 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 תרג את כולם. בזמן קרב, אם מישהו ירים ידיים, משהו כזה, לא לקחתי שבועים. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. הוא תפס אישה, חתיכה צעירה, נכנס לבית אחד, הכין חדר מיטות, עם מיטה, פרטה לזיין אותה. הילדה חדרה, אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה, מבין, אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר פה, הוא היה פרי אדם, הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים, הם יושבים שם כולם על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחילה, זה מחליף מחסנית, שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה. מלחמה זה מלחמה.